יש לו מי שתגור, זה כבר... נהיה לו נהג את זה, תמוד יבוא הפריד. אנחנו תהיה את הנמיד לפעד של... רבי ידם רפו מומן כמח. די פאפר, להגיד חוד! אבל יש לך את זה, כמר, קאטי גנאיני, בי את הופמן. זה מה? אבל עשה את זה במיד, במיד, אבל עשה את זה, אז... אין די פאפר, שאני הגעתי דורך, אז זה הפאפר. זה מפריד כדי דבר, גם איך הייתה חפות? זה עם דנים, יש לך שאני למסת. זה, טו, yeah.